קרניבורים יקרים, מעניינים, שמי דניאל בלילטי, והיום נכין לוקוס במלח בכמה רמות יותר טעים מכל מה שטעמתם. עכשיו מתחילים. אז כן חברים, אנחנו כאן במעדני גורמי דגים, סניף ראשון לציון, עצה מטורף של דגים טריים מוכנים לבישול וצליעה, כל מה שעולה על רוחכם יש כאן במקום. איזה דג נבחר? למתכון שלנו. אפשר להשתמש גם בדניס, גם בלברק, ואנחנו נשתמש בדג הלוקוס שלנו. אז חברים, עכשיו נדוג אותו. אז מה צריך לעשות? קדימה. מלח, רוזמרין וטימין. עוד הרבה מלח, רוזמרין וטימין. כל זה נערבב. נערבב טוב טוב. ועכשיו הביצים. נפריד ביצים מהצהור שלהם, שני ביצים. נעביר את החלבון לקערה יותר גדולה ונטרוף. את הקצף שלנו נעביר לבול שלנו הגדול ונערבב הכל. נערבב טוב טוב. זה המרקם שאנחנו רוצים להגיע אליו, ממש כמו חול ים, כמו שאתם יכולים לראות. אם אתם צריכים להוסיף עוד חלבון, אין שום בעיה, העיקר שיצא לכם מרקם כזה, תלוי בגדלים של הדג, אין עם זה שום בעיה. עכשיו נעטוף את הדג. ראשית נבנה את הבסיס של הדג שלנו. נניח אותו בצורה מושלמת. נתחיל לחסות. כמו ששמתם לב, עטפתי את הדג מכל הצדדים, גרמתי לכיסוי מלא של הדג, שאי אפשר לראות חתיכה דג אחת, וזו המטרה, כדי שהכל יתבשל בפנים. עכשיו אפשר למלא את הדג בהרבה מאוד דברים, לימונים, עשבי טיבול, מה שאתם רוצים, מושלם, זה שלכם. שוב, אני חוזר, לכסות את הדג ולהדק אותו. השלב הסופי זה עידוק של כל היצירה המדהימה שעשינו, ועכשיו, 200 מעלות ל-40 דקות. אז הנה הדג שלנו לאחר 40 דקות, זו התוצאה שאתם רוצים לראות. קראסט מדהים ביופיו, קשה, תיזהרו, זה רותח. לאחר ההוצאה, באזור ה-5 עד 7 דקות להמתין, לפני ששוברים את כל הקראסט היפה הזה. ועכשיו, כמו במיקונוס, נשבור את הקראסט. אז אפשר לשבור אותו בכל צורה שהיא, או פטיש מטבח, או סכין מהצד זה, אנחנו נשתמש בכף כדי להראות לכם איך זה יוצא. קחו בחשבון שטיפ טיפה תתלכלכו תוך כדי, והרבה מלח אף פה לכל עבר, אבל זה שווה את זה, תהיו בטוחים. טוב חברים, איך אנחנו מגישים את המנה המדהימה הזו? שתי דרכים. או כמו שאני אישית אוהב, לפלט ולצלחת אחד אחד לכל אחד מהסובבים, עם מעט לבנה, עלי גפן, שמן זית, מלח פלפל, לימון וזה הכל, או מניחים אותו במרכז שולחן, כל אחד נותן נגיעה, שובר, עוזר, תאמינו לי, זה שור מטורף, כיף גדול. אפשר לפני השבירה להוסיף מעט אלכוהול, להדליק את זה, יהיה אש, טירוף. אנחנו היום הכנו את המתכון כמו שאני אוהב. בואו נתחיל לצלחת. עכשיו אני מפלט אותו.
עכשיו אנחנו מפלטים אותו, מפרידים את העצמות, כמו שאתם שמים לב, מהחתיכה. ניתן עוד אחד כזה, וזו מנה מבחינתי לסועד. שלב הבא. מעט שמן זית שייתן לנו עוד נגיעה על הכל. נסיים עם מיץ לימון, שמן זית, מיץ לימון טרי. וזו תוצאה אחת. הגיע הזמן לטעום. הדג הכי טוב שתאכלו by far. על הגפן, כדי שנרגיש טיפה יבן. מעדן. אתם חייבים לפרק את הדג ככה, רק עצם להשאיר, ותיזהרו אם לא. מעדן אמיתי.